יוסף, אתה יודע למה קוראים לחג השבועות שבועות? נו. כי אחרי כל הפשטדות והעוגות גבינה ו- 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 והפיצות וכל מה שאוכלים במהלך כל החג של שבועות, צריך לוקח שבועות להוריד את זה. לדיאטה. צריך דיאטה של שבועות. התכנסנו כאן היום, הם מאזינים, צופים וצופות יקרות, שלום לכם. ללמוד שיחה של הרבי מלובביץ', שיחה קצרה שבו הוא מבאר למה כבוד קדושת מורו וחמו האדמו"ר הרייץ רבי יוסף יצחק חמיב קודש קודשים האדמו"ר השישי לבית חב"ד, שהוא עונה במכתבים ובעל פה שהוא מברך אנשים לחג השבועות, אז הוא בירך אותם לקבלת התורה בשמחה ובפנימיות. איזה יחול שוב פעם, קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. אז הרבי יבאר לנו למה, מאיפה, מה העניין של הברכה הזאת, קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. כי בשבועות אנחנו חוגגים חג מתן תורה. אז בוא נתחיל, יוסף? כן, בוא נתחיל בפנים. שיחה, הרבי מלך המשיח מתחיל להסביר. כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר, היה מברך לפני חג השבועות, במכתבים, בעל פה, בנוסח, לקבלת התורה, בשמחה. ובפנימיות. ובפנימיות. וביור העניין הוא, שמחה, להיות אשר לימוד התורה וקיום המצוות קשור בנסיבות ובעלמות. ציונות. בניסיונות ובעלמות והסתרים, לזאת צריכה להיות קבלת התורה בשמחה, כי מאמר הזל, תמצוות קיבלו עליהם בשמחה. זאת אומרת, אנחנו חוגים מתן תורה, ולימוד התורה צריך כמובן להיות בשמחה, וקיום המצוות קשור בניסיונות ובעלמות והסתרים. התורה קשה, יש הרבה ניסיונות שאנחנו לומדים תורה, והרבה הסתרים, ואם נקבל את התורה בשמחה, כמאמר הזל, די מצוות שקיבלו עליהם בשמחה, עדיין עושים אותה בשמחה, שבמילה מתקיימות יותר. זאת אומרת, כל המצוות שאנחנו עושים אותן בשמחה, מתקיימות יותר מאשר מצוות מן הסתם שאנחנו עושים אותן בעצר. אז זה תחילת הביור. וההמשך, מה זה פנימיות? יוסף? סביר הרבי שליטה, מלך המשיח, פנימיות. קיום התורה ומצוות צריך להיות בכל פנימיות עצם נפשו. כל כולו שהוא בן אדם, כן. לא רק בלבושי הנפש. איזה לבושים? מחשבה ודיבור ומעשה. בתניא מוסבר שיש את הכוחות הפנימיים, ויש את הלבושים החיצוניים, כמו לבוש. כן? כי הלבוש תחליפה ויחלוף, וככה דוד המלך ריסון אומר בתהילים. אז באמת עשינו על זה פרק, חברים יקרים, מי שרואה אותנו, יש לנו שיעורי טניה שנקרא טניה גדולה בקטנה. טניה גדולה בקטנה, ואנחנו מבררים שם בפרקים של 22 דקות בערך את הטניה הגדולה הזאת, ואנחנו עושים להסביר אותה, ויש לנו ממש פרקים על לבושי הנשמה, תחפשו את זה, פרקים מאוד יפים, אולי זה יהיה לכם החלטה טובה לקראת שבועות, ללמוד פנימיות התורה באמת, ללמוד התניה איתנו, תנסו, תראו, 2-3 פרקים, תתחילו בלבושי הנשמה אולי, ואם אהבתם תמשיכו, תקרו את עצמכם עוד פעם, פעמיים בשבוע, אנחנו מעלים פרק כל שני ורביעי, נשמח אם תצטרפו אלינו לחברותה שלנו, זה משודר בכל הפודקאסטים, בכל ערוצי הפודקאסט, וביוטיוב, ובפייסבוק וכן הלאה. נקרא תניה גדולה בקטנה. ולא לשכוח גם לסרטון הזה, לעשות לייק ושאר. אז אומר לנו הרבי מלך המשיח, זה העניין, שמה זה לא רק בשמחה, אלא בפנימיות, שכל כולו בפנים. מה זאת אומרת? לא רק הלבושים, שוב, המחשבה שלנו, הדיבור, המעשה, זה הלבושים החיצוניים. זה מה שנקרא שזה בפועל, בשטח. אז לא רק שהטכני שלנו יהיה כמו שצריך, כן? וגם לא רק בכוחות הנפש, שכל ומידות. מידות זה כבר יותר פנוי, זה לא לבוש שאפשר להוריד. אבל גם זה לא מספיק. צריך גם כן מחשבה דיבור, מעשה, צריך גם במידות, בשכל, אבל זה עדיין לא, זה לא אני בעצמי.
כל זה, גם הכוחות הם חיצוניות לגבי עצם הנפש. וקיום התורה המצוות צריך להיות בפנימיות בעצם הנפשו. אומר לנו הרבי, שימו לב, מה זה, שימו לב לברכה, שהרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, הרבי הרייץ היה מברך, וגם הרבי במכתבים ושיחות אומר תמיד, קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. מה זה פנימיות? שעצם הנפש שלנו תהיה חדורה, לא רק הכוחות החיצוניים שאיתו אנחנו משדרים החוצה, לא רק המידות שאיתו. לא רק כלפי חוץ נשדר את זה. בפנים, שבאמת נחיה, נקבל את התורה בפנימיות, זה יהיה העצם, עצם הנפש, המהות שלנו, שהתורה תהיה פנימה שלנו. תהיה חדורה בקדוש ברוך הוא, בתורה ומצוות. ועל דרך שהיה כמו כבוד קדושת אדמור הזקן, כן, בעל התניא, הזכרנו פה את התניא קודם, רבי שניאור זלמן היה האדמו"ר הראשון של חסידות חב"ד. מייסד חסידות חב"ד, חברים, ותניא זה ספר יסוד חשוב, חשוב מאוד בחסידות, מאוד מאוד חשוב, זה ספר של פנימיות התורה, פנימיות הנפש שלנו בעצם, בעזרת ספר התניא נלמד להכיר את עצמנו בהרבה יותר טוב, ולהילחם את המלחמות שלנו בהרבה יותר בחוכמה, ובעזרת השם נצח את היצר. כן, אז מסופר על בעל התניא שהוא היה הרבה דברים שהיה בדבקות, כדי כך מסופר שבבית כנסת שלו ריפדו את כל הבית כנסת בשטיחים, למה מתגלגל תוך כדי תפילה מרוב דבקות, שהוא לא יקבל מכות, כל הקירות ריפדו ככה עם שטיחים, ממש ככה. אז מסופר שהיה לו הרבה דבקויות, מרוב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אז פעם אחת הדבקות שלו, הרי הוא אומר את זה בידי שאני אקרא ואתרגם, הוא מסופר שפעם אחת מרוב דבקות הוא אמר לקדוש ברוך הוא, יחביל נית דן גן עדן, אני לא רוצה את הגן עדן שלך. יחביל נית דן עולם הבא, אני לא רוצה את העולם הבא שלך. יחביל, אני רוצה מר נית לסדיך לן, לא יותר מה שרוצה רק אותך בעצמך. אתה לא רוצה את הגילוי גן עדן, עולם הבא שתביא לי, אל תראה. הוא לא רוצה גן עדן. אני רוצה. לא מעניין אותו, זה מה שהוא בעצם, לא מעניין אותי גן עדן, לא מעניין. אל תספק אותי בכל מיני, מה שנקרא דברים, אני רוצה את העצם. עולם הבא, אני רוצה את הקדוש ברוך בעצמך. בלי חיצוניות, רק את הפנימיות, רק את העצם. זאת אומרת, זה כזה הדבקות שהוא רוצה לדבק בשם הקדוש ברוך הוא, בלי כל הדברים חיצוניים. שאינו רוצה בשום גילויים, גם גילויים היותר עליונים. מה זה כך? כי אם רק בעצמות, שזה בא מצד עצם ופנימיות הנשמה. או שזה אצלנו יש עצם, באמת של הקדוש ברוך הוא, יש הרבה דרגות, יש את העצמות ומהותו, הוא רוצה את העצם. בדיוק, הוא ברא את האדם בצמאו ומגופו. זה הפירוש פנימיות, שזה את העצם, שהעצם שלנו יתחבר עם העצם שלו. עצם בעצם. אמן, אמן, אמן. שיהיה לנו שבוע שמח. דהנה, בשעת מתן תורה, הייתה התחלה, אנוכי השם אלוקיך, ככה מתחיל. אנוכי, מי זה אנוכי? למה הקדוש ברוך הוא לא אמר אני השם אלוקיך? השתמש פה במילה מאוד מיוחדת, אנוכי. יש את הפעם ראשונה שאנחנו רואים את זה בתורה, בשם עצם זה אנוכי, הוא לא אמר אני השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך. אנוכי, מה זה אנוכי? אנוכי מי שאנוכי, ולא התרמיז לו בשום קוץ, הוא היה המהווה והוא אלוקיך, כוחך וחיותיך. זאת אומרת, השם אלוקים זה, לכל בן אדם יש כמה שמות. לכל בן אדם, באופן טבעי, בוא נחשוב על זה רגע לעומק, תחשבו רגע, כל אחד יש כמה שמות. אני נקרא צבי וילור, אשתי קוראת לי בעלי היקר, אני מקווה, הבנים שלי קוראים לי אבא, העובדים שלי קוראים לי בוס, כל אחד יש לו מלא שמות, אבל השמות בעצם לא מעצ... זה לא אני, השם זה רק כלפי חוץ, משמש אותי כלפי חוצה. זאת אומרת, כל אחד, זה משהו חיצוני אליי, זה לא אני, אני, זה לא השם שלי, זה חלק מהמהות שלי, אבל זה לא אני, זה לא הפנימיות שלי, זה רק דרך נוחה לאנשים מתקשר איתי. בצורה נכונה, ולהגיע לאותה נקודה בנשמה. ושהשם פותח את האנוכי השם אלוקיך, פה מה זה מסביר הרבי בשיחה, אנוכי מי שאנוכי. למעלה השם, למעלה. לא רמז ולא שקוץ, הוא היה, הוא המהווה, והוא אלוקיך, כוחה וחיותך. ודיבור זה נאמר בלשון יחיד, דלא כתיב אלוקיכם, כי לשון יחיד, כי אנוכי, לא, הוא מדבר אל כל אחד ואחד מאיתנו, אני השם שלך, אני הקדוש ברוך הוא שלך, שלכל אחד ואחד מישראל אמר הקדוש ברוך הוא, אשר כל כוחו וחיותי
חיותו הוא רק אנוכי השם. יש לך מה להוסיף על זה? כן, בעצם זה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, במתן תורה, נתן לנו את הכוח להתחבר עם העצם שלו, בעיה של פנימיות. לא רק עם השמות, שם כזה, שם הוויה, אנוכי, זה למעלה משמות. אפילו כתוב שבשם הוויה יש קוץ שמעל היוד, זה אפילו לא נאמר בקוץ שמעל היוד. זה אנוכי. אין לזה הגדרה. אני בעצמי, למעלה מהשמות. וזה הכוח שקיבלנו ממתן תורה. וכל יהודי באופן אישי. להתחבר עם הקדוש ברוך הוא באופן אישי. הוא אומר פה, אני אנוכי השם אלוקיך, הוא לא אמר אלוקיכם, הוא לא דיבר פה על שם רבי, הוא דיבר על כל אחד ואחד מאיתנו, מאזינים יקרות, לכל מאזין ומאזינה שלנו, כך הוא דיבר. כל יהודי ויהודי באשר הוא. והיות אשר דיברו של הקדוש ברוך הוא אביד מעשה, שם רק מדבר זה כבר פועל, הוא אמר ויהי, הוא בא פה, אמר ויהי, נהיה עולם, כן? הוא לא צריך לייצר עולם, הוא אמר זה נהיה. הרי על ידי דיבור זה נקבע ונחקק בכל אחד ואחד מישראל, אשר כל כוחו וחיותו הוא רק אנוכי. כל יהודי אלוקיך, מה האלוקים שלי? מה זה אלוקים של חיות, כוח, יכולת? מה היכולת שלי? מי נותן את הכוח? הקדוש ברוך הוא? באופן של אנוכי. העצם של הקדוש ברוך הוא. מלך כל יהודי, זה, הוא אמר את זה רק, אבל זה פעל אצלנו את הכוח בפועל, כי ששם אומר זה כבר קורה. ממילא אשר כל כוחו וחיותו רק אנוכי, ולזאת אינו רוצה בשום עניין בעולם, כי בעצמותו ומהותו בלבד, להיות שזהו כל כוחו וחיותו. זה כל כולי, זה כל החיות שלי. אז מה אני רוצה? רק את העצם שלו. אז זה הפנימיות, לגלות את עצם הנפש, מה אני רוצה, להסיר את כל הלבושים החיצוניים, את הקליפות שמפריעות להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ולגלות מי אני באמת, לגלות שאני שייך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. עצם, בעצם. אשר כל כוחו וחיותו הוא רק אנוכי, וזאת אינו רוצה בשום עניין בעולם, כל אחד... כי אם בעצמתו אומר אותו בלבד. זה בעצם הרצון שלנו, הפנימי, של הנשמה התאורה שלנו, יתחבר לאנוכי. רק עם הקדוש ברוך הוא, עם הפנימיות של הקדוש ברוך הוא. ולהיות אשר בכל שנה ושנה, הנה בחג השבועות חוזר ומתעורר אותו הגילול, גילוי שהיה במתן תורה. האורות, זה אנחנו יודעים הרבה בקבלה וחסידות וכן הלאה, והרבי מדבר על זה בהרבה מקומות, ופה הוא אומר את זה בקצרה, אבל אני טיפה נבהר את זה. החגים כל הזמן חוזרים על עצמם, האור חוזר, האור, אותו כוח של אותו גילוי, תמיד חוזר ומתעורר באותם ימים טובים. לכן אומרים, תחנון באותם ימים, וכן הלאה וכן הלאה, ולא רק זה שהוא חוזר, הוא גם נהיה יותר חזק ומתגבר, מתעצם משנה לשנה. הנה, ופה מה, באמת הוא אומר את זה, ובכל שנה ושנה, ההמשכה הוא ממקום נעלה יותר, ובתוקף יותר. כל שנה זה, זאת אומרת, האור של אותו אנוכי שהתחיל 3,000 ומשהו שנה אחורה במתן תורה, אותו אור גדול של כל בני ישראל ששמרו את הדיברה, אנוכי השם אלוקיך, אותו אור יורד כל שנה בחג השבועות, ובכל שנה המשכה היא ממקום נעלה יותר ובתוקף יותר. לזאת הנה נוסח הברכה שלפני חג השבועות. זה מה שאנחנו מברכים לפני, לכן אנחנו מברכים לפני חג השבועות. ולקבלת התורה בשמחה ובפנימיות. אשר קבלת התורה תהיה בפנימיות נפשו. זה מה שאנחנו מברכים, זה מה שהאדמו"ר הראי"ה צביקה, שנברך את כל אחד שנקבל את התורה בפנימיות נפשו. כל כוחו וחיותו יהיו אנוכי, ולא יתרמז בשומרות גילוי. לסיכום? לסיכום, אז למה בשמחה ובפנימיות? שמחה, אז אמרנו, כל לימוד התורה צריך להיות דווקא מתוך שמחה, דווקא אז המצוות קיבלו עליהם מתוך שמחה. מצד שני, לא רק שזה יהיה בשמחה, אלא זה גם יהיה אמיתי, זה יהיה פנימי, מקום פנימי, שיהודי יגלה את המהות הפנימית שלו, שהוא רוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כן, יש כזה סיפור שמספרים, שהיה פעם אונייה, שהייתה בסכנת טביעה, סערה. והרב החובל אמר, כולם שיזרקו לים את כל החפצים הפחות חשובים. היהודים מיד עמד זרק את הטלית והספילים. אוי ואבוי. אוי ואבוי, אבל למה? בעצם כי זה היה פחות חשוב לו, זה היה לא... אמר דבר, הוא זרק את ה... נקרא את התמיל, שהוא זרק את הזה, כי זה פחות היה חשוב לו. וזה הנקודה בפנימיות, שהתורה תהיה אצלו פנימית, שלא נזרוק דבר ראשון אותה, אלא שזה יהיה משהו אמיתי. שנשמח לקבל אותה. בעומק הלב, בדיוק שנשמח, ושוב, כמו שאמרנו פה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה בפנימיות שלו, כן?
אנוכי זה למעלה מהשמות, זה למעלה מכל הדרגות, וזה הכוח שלנו להתחבר עם העצם. ובאמת זה מה שהרבי גם אומר, זה גם הסיבה שהגאולה, באמת הכל מזכירים דברים על הגאולה כל פעם. רואה זה משהו כאילו קצת רחוק, קצת מנותק, אבל הרבי אומר, זה הנקודה, הגאולה זה העצם של הקדוש ברוך הוא מתגלה, וראו כל בשר יחדיו, כי פיושם דיבר, התגלה הקדוש ברוך הוא פה העצם, עצמותו ומהותו התגלה בעולם, לא דרגות. כן, וזה מה שאדמור הזקן גם אמר, אני רוצה את העצם שלך, זה בעצם בגאולה זה יתגלה. עכשיו, אפילו אנחנו חושבים, זה משהו ארטילאי, רחוק, הרב במעלנו, תדעו, זה עכשווי, דורנו דור הגאולה, הרב במעלנו, בנבואה, הנה זה משיח בא. בעזרת השם, בעזרת השם. והרב אומר, זה הנבואה של שמחה ופנימיות. אז הוא לא, זה אומר פה, למדנו פה כמה חידושים מאוד מאוד יפים. הוא אומר, קודם כל, שמחה לקבלת התורה בשמחה ופנימיות, זה הכותרת שלנו. שמחה או משהו, נימרתי פה, היה לי פה חידוש עצום, שכמאמר רצל די מצוות שקיבלו עליהם בשמחה, עדיין עושים אותה בשמחה, שהם ממילא מתקיימות יותר. זאת אומרת, אם אתה עושה מצוות בשמחה, זה מתקיים עוד יותר. ובפנימיות, אנחנו רוצים שבעצם נפשנו, נאהב את הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר אדמו"ר הזקן, אני לא מעוניין, אני עובד אותך בשביל הגן עדן, ואני עובד אותך בשביל עולם הבא, אני עובד אליך בשבילך, אני רוצה אותך באופן פרטי, בשביל זה אני עושה את העבודה הזאת, בשביל זה קיבלנו את התורה, ושאנוכי, הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, למדנו גם פה היום, אנוכי זה, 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 זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לא יודקי ואפקי ולא כל השאלה שמות אלוקים. אנוכי זה הוא בעצמו, השם אלוקיך, אני השם של, אני האלוקים שלך, באופן אישי כל מאזין ומאזינה, כל יהודי ויהודיה. ובעזרת השם זה נחקק בנו, זה דיבור שנחקק בנו בכל אחד ואחד בישראל, שכל כך כוחתנו וחיותנו של הנשמה שלנו התאורה, זה רק מתוך האנוכי, ובעזרת השם שנזכה, שנזכה לעשות בשמחה ובפנימיות, חברים יקרים, כל מי שמאזין לשיעור שלנו, ובעזרת השם תאזינו, בעזרת השם תלחצו גם לייק ושאר, וכן הלאה, אתם יודעים מה לעשות ואיך להפיץ תורה, אז בעזרת השם שנזכה באמת לקבל את התורה בשמחה ובפנימיות. ותכתבו, אמן, בשורות טובות, תודה רבה, נהננו, תודה רבה יוסף, הייתי מאוד איתך, בשורות טובות. שיחנו.